נזק לקיבה הנובע מעודף חומציות מתבטא פעמים רבות בקיב קיבה המלווה בסיבוכים ומחייב ניתוח. כיום אנו יודעים על הקשר בין חיידק אליקובקטר פילורי לבין מגוון בעיות בקיבה, כאשר החמורות שבהן הינן הכיב והגידול. ארגון הבריאות העולמי קבע כי זהו החיידק השכיח ביותר בגרימת זיהומים בבני אדם. על מאפייניו של החיידק, התחלואה והגורמים לו בסרטון הבא. אני מתכוון להסיר את המסתורים מעל חיידק האליקובקטר פילורי שהפך לנושא בשיחות סלון ועם הסרת המסתורים אני מקווה מאוד שתרד גם רמת החרדה מעצם קיום החיידק. החרדה נובעת לדעתי מחיפוש באינטרנט שמראה קשר בין החיידק לבין סרטן הקיבה, בין החיידק לבין מחלות אחרות קשות, אבל צריך לזכור שכשאנחנו עוסקים באחוזים, אנחנו יודעים ששכיחות הבעיות האלה היא קטנה ביותר. בשנות ה-80 זכו שני מדענים אוסטרליים בשם וורן ומרשל בפרס נובל על זה שהם גילו כי בבסיס הפרשת החומצה בקיבה, בחלק גדול מהמקרים, עומד חיידק. הגדולה של המחשבה מחוץ לקופסה שגרמה להם לחשוד בחיידק היא בכך שאם אכן עומד חיידק, הרי אפשר לאבחן את התופעה ובעזרת אנטיביוטיקה למגר את החיידק ולמנוע את הסיבוכים או את המחלות או את התסמינים שנגרמות על ידי החומציות, אותה גורם החיידק. החיידק נמצא מבחינת שכיחות, וזה מדהים, ב-80 אחוז בעולם המערבי כשגילו אותו, ובעקבות הטיפולים השכיחות ירדה ל-50-60 אחוז. הבעיה עם החיידק שהוא עובר במגע של רוק, במגע בין אנשים הקרובים זה לזה. ולכן קשה מאוד להיפטר ממנו. אנחנו יודעים היום שאלה שכבר יש להם כיב או סרטן עקבה, בהם אחוז מציאת החיידק מגיע ל-80-90 אחוז, ואילו רק 50 אחוז מאלה בהם נמצא החיידק, סובלים מתופעה כלשהי. ולכן אין שום הוראה לחפש את החיידק, לאבחן את החיידק ולטפל בחיידק באלה שלא סובלים משום תופעה. ולדעתי הנקודה הזאת היא הנקודה המרגיעה ביותר, שכן לו הייתה הוכחה שעצם נוכחות החיידק גורמת לאותן מחלות מהן כולנו מפחדים, היינו גם הולכים ומחפשים את החיידק בכלל האוכלוסייה, מאבחנים אותו ומנסים לטפל באלה שיהיו חיוביים לחיידק. עצם זה שזה לא קורה, אומר שלמעשה אנשים רבים יכולים לחיות עם החיידק ולא להסתכם במחלה. בטח לא במחלה קשה. קחו לדוגמה אותי, אין לי שום מוסר אם אני נושא או איני נושא את החיידק בקיבתי, אבל גם אם אני נושא אותו, אם אין לי שום תלונות, אני לגמרי שקט וננוח.